יש פה גדוד עוצמתי, והיום ביום מיוחד הזה בט"ו בשבט אנחנו רוצים להתעסק בעיקר בפריחה ונטיעה והצמחה. הגדוד הוא גדוד עם כוחות, עם עוצמות, ורצינו שהרב ככה קצת יבוא ויגלה לנו את הכוחות והעוצמות האלה שקיימות לא רק פה אלא במקום הזה, ולצאת לצאת מפה מחוזקים, גדלים, פורחים, לפתוח את העיניים ולראות בגאולתם של ישראל. די. אני כל הדרך מצפת לפה חושב מה אני אגיד לכם, אני לא מוצא מילים. אז אני אגיד לכם מה שכתוב בפסוק ביחזקאל. כולכם מכירים את הפסוק הזה, ואומר לך בדמייך חיי. ואומר לך בדמייך חיי. יש הקורבנות האלה, אדם שנשפח, חברים שלכם, זה לא סיפור שהיה. זה לא, אוקיי, היו אינם. אומר הנביא, חכמנו, המסירות נפש שלהם, הקורבן שלהם, מה שהם עשו, זה הכוח שממנו אנחנו נקום ונצמח. מזה נחיה. מזה עם ישראל, בדמייך חיי. בדמייך חיי. פעמיים אומר את זה. והאמת היא שאנחנו בדור שרואים את זה. בדור הזה אנחנו, כל הקמת מדינת ישראל, היא באה במסירות נפש. באה במסירות נפש כשאבות אבותיי ואבות אבותיכם עלו לארץ ישראל לפני מלחמת העולם הראשונה, היו קורבנות, היו פרעות, היו פרעות תרפ"ט בצפת, היו פרעות תרצה, היו... בכלל הקמת המדינה הייתה ממש בדמייך. אבל מזה צמחנו. ויש איזה משפט שאומר אותו הארי הקדוש, אני מגיע מצפת, אז מזכיר את דברי הארי. אומר הארי על מה שאנחנו אומרים בתפילה, זוכר חסדי אבות ומביא גואל לבניהם למען שמו באהבה. הפשט הוא שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו באהבה. אבל הארי זל מסביר ואומר, באותה אהבה שיהודי מוסר את נפשו למען עם ישראל, למען אח שלו, למען האחים שלו, למען המדינה שלו, מכוח המסירות נפש הזאת, עם ישראל עולה. המסירות נפש של החברים שלכם, שלכם, של צה"ל, של כל העם, של אנשים בבית, המסירות נפש הזאת, מכוחה מביא גואל לבני אבניהם. אנחנו רואים את זה בחוש. אם לא המסירות נפש הזאת, שהייתה גם בשמחת תורה עצמה, וגם שלושה חודשים אחר כך, להיות... איפה היינו היום? איפה היינו? הרי התוכנית שלהם היא ברורה. היא לא רק... מן הנהר עד הים, שזה הסיסמה החדשה שלהם, או הישנה, אלא גם לא להשאיר יהודי אחד חי בעולם. הם לא מתביישים לומר את זה. הגרמנים כבר מתביישים לומר את המשפט הזה, והם אומרים אותו במפורש, כותבים אותו באמנה שלהם, וממשיכים ואומרים אותו בצורה ברורה. והאמת היא שזה לא נעצר שם. הם רוצים למחוק אותנו מן העולם, כי אנחנו המחסום בפני ההשתלטות שלהם על העולם כולו. על אירופה עכשיו, זה היעד הראשון.
בתוכנית שלהם, 20-30 שנה, הם השתלטו על אירופה, ואחר כך על אמריקה, אחר כך מי יעצור אותם? וינהלו את כל העולם כמו שניהלו אותו בשמחת תורה. עם אותם ערכים, עם אותם כללים, עם אותם מחשבות. זה החלום, זה החלום המדובר, לא החלום שאני מנחש. זה המילים שלהם. זה מה שהם רוצים לעשות. ומי שחוסם אותם קו החזית בעולם, בין האפלה המוסרית הזאת, בין החושך הזה, לבין האור של אברהם אבינו, לבין האור של עם ישראל, זה אתם. ולכן אתם צריכים לדעת שמאחריכם עומד אברהם אבינו, עומד משה רבנו, עומד את רחל אמנו, עומד רבי שמעון בר יוחאי, עומד רבי עקיבא, עומד הבעל שם טוב, עומדים כל הצדיקים, מתפעלים בשבילכם, כי אתם קו החזית של האור מול החושך. והחיילים האלה, החברים שלכם, הבנים שלנו, החברים שלנו, שנפלו, שנהרגו, אין לך מציאות של נהרגים על קידוש השם יותר מזה. אני רוצה לומר לכם איזה משפט, שהרבה מאוד שנים אמרנו אותו ולא הקשבנו לו. כל שבת יש ברכה בברכת המזון, שאנחנו אומרים, ובני ירופלי מירה קודש ומירה בימינו, מלכות בית דוד משיך תחזירה למקומה, מספרים על בניין ירושלים, על גאולה, על מלכות בית דוד. ובשבת אנחנו אומרים, משפט רצה ואחליצנו השם אלוקינו במצוותיך, איזה מצווה? והראינו בנחמה ציון ובניין ירושלים. אומר רש"י, אומרים המפרשים, מה זה רצה ואחליצנו? מה פירוש המילה אחליצנו? זה לא חלצנו, לא תוציא אותנו. החליצנו, עשה אותנו חלוצי צבא. עשה אותנו חלוצים. זו המילה רצה והחליצנו. זאת אומרת, 2000 שנה, עם ישראל מתפלל שיקום מתוכו חלוצים. חלוצים שיגאלו את הארץ, שישבו את הארץ, ושיצאו לפני השם למלחמה, כמו בני גד ובני ראובן. אנחנו נחלץ חלוצים. ככה, זה הפירוש, זה המילה החליצנו. כי כנראה בלי החלוצים האלה, אין בני ירושלים. אין יציאה משעבוד של 2000 שנה. אין עצמאות לעם ישראל, אין מלכות לעם ישראל. ואתם זוכים לממש, אתם המימוש של התפילה הזאת של 2000 שנה, שביקשנו, ריבונו של עולם, עשה אותנו חלוצים, רצה ואחליצנו, עשה אותנו חלוצים. זה לא פירוש מולבש מה שאמרתי לכם, זה הפירוש שכתוב במדרש, מדרש רבה שמסביר, אומר, זה הפירוש, זה החליצנו. זה הפירוש החליצנו. של 2000 שנה אמרנו את המשפט הזה, לא תמיד הבנו מה אמרנו. אנחנו זוכים, אתם זוכים, עם ישראל זוכה. זוכה בדור הזה לקיים את רצה והחליצנו. ועל זה אנחנו מתפעלים. אל תהיה צרה ויגון ביום מנוחתנו, כי חלוצים משלמים מחיר. והראינו בנחמה ציון ובבניין ירושלים. זה התפילה שאומרים אותה בכל שבת, בכל ארוחה בשבת. כי שבת היא זה עניינה. שבת אנחנו מתפעלים, התנערי מאפר, קומי, לבשי בגדי תפארתי חמי. מה תשתוכחי? מה תהמי? בך יחסון אני אהיה עמי. זו תפילה, כולנו שרים אותה בליל שבת, כתב אותה בצפת רבי שלמה הלוי אלקבץ, יחד עם חברו, רבי ישראל נג'רה, מעזה. הם היו חבורה אחת, הם התפללו כולם על
לא תבושי ולא תקלמי, ונבנתה עיר על תילה. כל התפילה הזאת היא תפילה לעם ישראל. אתם יודעים, כל התפילות הן פונות לקדוש ברוך הוא. יש שתי תפילות שפונות אלינו. מה הם שתי התפילות שפונות אלינו? זו אחת, פנייה לעם ישראל. רק הבית, לאחד עודי לקראת כלל, זה פנייה אליו. השיר הזה, כל הפיוט הזה, הוא פונה אלינו. התנערי מאפר, התעוררי, התעוררי. זה פנייה לכנסת ישראל, הקלה, לנו. לא תבושי, לא תקלמי. זה אנחנו, זה פנייה אלינו. והתפילה השנייה שפונה אלינו, זה שמה ישראל. תפילת 18 זה פנייה לקדוש ברוך הוא. אבל שמע ישראל זה פנייה אלינו. עם ישראל, תקשיב. השם אלוקנו, השם אחד. וכל אחד יודע שפונה אלינו, שהוא לא תפילה שכתובה, זה פנייה אלינו. היא באה לומר לנו. ללכת קוממיות. לא ללכת כפופים, לא להיות שפופים, לא באפר, כמו שהיינו 2000 שנה. לא להיות עצובים. קומי אורי כי בא אורך. להיות כל מה שקשור חונה תחת המילה חלוצים. ויוצא והחליצנו. שבת זה דוגמה לתת את האור, את הכוח, את העוצמה. אנחנו, אני אומר לכם כאזרח, אנחנו גאים בכם. אני כל יום, במיוחד מאז שמחת תורה, גאה שזכיתי פעם ללבוש את המדים שלכם. גאה שהילדים שלי לובשים את המדים האלה, שהתלמידים שלי לובשים את המדים האלה. אנחנו גאים בכם, עם ישראל גאה בכם. אין לי שום ספק שהבעל שם טוב מסתכל משמיים ורואה אתכם, הוא גאה בכם. כשרבי נחמן מסתכל עליכם, כשהבבא סאלי מסתכל עליכם, כשבן איש חי מסתכל עליכם, כשכל הצדיקים לאורך כל הדורות מסתכלים עליכם, אומרים, לזה התפללנו, עליכם התכוונו, על הדור הזה, על הדור הזה. ואנחנו, ברוך השם, עם כל הכאב הגדול, רואים שאנחנו מצליחים לשבור את זרוע הרוע, את זרוע הרוע העולמי. אנחנו רואים שזה נשבר. וכל יום שעובר, עם כל הכאב שכרוך בזה, הרשעה מתרסקת. אני רוצה לומר איזה משפט. אנחנו רואים את העקשנות של סינואר, רואים אותה, מרגישים אותה, שומעים אותה. ורוצים לומר, זה מזכיר את העקשנות של פרעה. חוטף מכה ומתעקש, וחוטף עוד מכה ומתעקש, וחוטף עוד מכה וראש בקיר. ואתה אומר, עד מתי? משה כבר אומר, דחילק, ריבונו של עולם, עד מתי? כמה? אמר לו, ריבונו של עולם, לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכיי. כי גבעו שמיים מארץ, כן, גבעו דרכיי מדרככם, מחשבותיי מחשבותיכם. אני מנהל פה את העניינים. לך, אתה תעשה את שלך, אני עושה את שלי. ואנחנו בדור שהשם עושה את שלו. בדור של קיבוץ גלויות, בדור של כילוי הרוע, בדור שעם ישראל כאן, ועם ישראל גם יודע להתאחד אחרי כל מה שעברנו. זהו, אחיי ורעיי, אני... תאמינו לי, זה רגע שאני מדבר, אני חושב שכל עם ישראל אומר לכם את הדברים האלה. תחשבו שעם ישראל בא ומחבק אתכם. שעם ישראל בא ומנשק אתכם. שעם ישראל בא ואומר לכם תודה. שעם ישראל אוהב אתכם. תאמינו לי, אם אני חוזר כעת לצפת ומספר שדיברתי אתכם, כולם לחצו לי את היד. מלך לניו יורק, בקהילות יהודיות, אני אספר שדיברתי אתכם,
כולם ירצו רק לשמוע מה אמרתי.